דביר תכיר את אלה, ששואלת אותנו מה זה בעצם תמהיל משכנתה ולמה כדאי לערבב מסלולים. לא יודע, שרון. אותי לימדו לא לערבב שמחה בשמחה. יש דברים שכדאי לערבב, כמו מסלולי משכנתה. תמהיל עוזר לנו לפזר סיכונים. אבל אם היא רוצה להימנע מסיכונים, לא כדאי ללכת על ריבית נמוכה? במקרה הזה, התמהיל לא פחות חשוב מהריבית. דמיין שלקחת משכנתה בריבית משתנה, והריבית התחילה לעלות. אז גם הריבית של המשכנתה תעלה. בדיוק. ואם לקחת משכנתה שצמודה למדד, קיים סיכון שהמדד יעלה בשיעור גבוה, וכך גם ההחזרים החודשיים שלך. וואו, אני אליכם. אל תיבהל. פשוט תתמהל. תמהיל שמשלב בין ריבית קבועה למשתנה ובין צמודה לשקלית, יוצר מסלול מעט מורכב יותר לחישוב, אבל יציב ובטוח בהרבה. והכי חשוב, תמהיל כמעט תמיד ניתן לשנות בהמשך הדרך. ואם אתה עושה אותו עם המומחים של טפחות, אז אתה בכלל בידיים טובות. אז אלה, מה עם התמהיל? יש לנו דיל בנושא כל כך חשוב. למשכנתה שלך מגיע מומחית של טפחות, לא פחות. הבנק. אני פה. כן, מאמי, אני פה.